לכבוד ראש השנה הממשמשת ובאה, הכינונו לכם, יוסף והנוכי, לקט מחידושי השנה שעברה, על רקע קטעים מתוך ההצגה, אל זה תסחטי לי. וכל זאת בתקווה ש-40 השנים הבאות לא תהיינה פחות טובות. יוסף, תדליק את הסרט בבקשה. יוסף! בגת נחנך ברוב עם מתקן חדשני לטהור שפחים. נכנסים תפוזים, יוצא מיץ מצד אחד ושפחים מטוהרים מצד שני. הגזים הנפלטים משמשים לייצור חשמל לצורכי המפעל. ושלט של קרון אך לא רכבת ובחור אחד ישן ובשלטו חולם עוד עוד קטר השם שבא לציפון בין הגנים פרח מתקן משחקים צבעוני תעלוליהם של הקטנים סוחטים את המיץ להורים לעומתם, הילדים של פעם יכלו לשחות רק סמרטוטים עם שחר במסגרת תורנות שטיפת החדרים. איזה תסחטי. המנורה הראשונה, הדלת, האוהל הפרוץ לרוח. ראשית המאה, כאז כן היום, פרטיותינו פרוצה לעיני האח הגדול, אלא שזה מתוחכם יותר וממוחשב יותר. חבר, שים לב לאן אתה הולך, עינו של הקרלוג מתייק את כל תנועה. פוגשים את הנורית האדומה המעבבת. הנורית הזו מציינת שברגע זה הרכב נמצא במצב הגנה, ולא ניתן להניע את הרכב. על מנת להניע את הרכב, יש צורך לקחת את הכרטיס האישי, הכרטיס המזהה, שלכל חבר או חברת קיבוץ יהיה כזה כרטיס. הכרטיס מכיל את פרטי הנהג, מספר החבר שלו בקיבוץ, וגם כמובן שם הקיבוץ שלכם. יש צורך להעביר את הכרטיס בקורא הכרטיסים. הנורית. יסתר הלב במעלה אז היום הסיפור הוא על דדי שלנו, על איפה היינו ואיך שם שיחקנו, ובואו נתחיל, נעשה מאוחר, גם כך הסיפור יימשך עד מחר. מאירועי התרבות הבאנו לכם קטע רגוע של סיפור לפנות ערב. לעומתם ילדי הפילוג של שנות ה-50 הלכו לישון ערב ערב ובליבם געגוע. ראשית הפעילות הספורטיבית בגבעה בנו על פינדרמידות והגיעו להישגים בינלאומיים. השנה נסגר לקהל הרחב ענף הכדור מים. ברכו את מיקי לסיום פעילותו בענף והלכו לעשות התעמלות אצל שושנה. כתפיהם של ילדינו נוטות קדימה, לפיכך בית החזה שלהם שקוע, רגליהם שטוחות והגב כפוף. לזקוף את הגב זה ראש תפקידנו. אם באמת רוצים אנו בשינוי ממשי של היהודי.
והיה יעקב למישור! מי שלא הספיק להתעמל אצל המורה שושנה, יכול ללכת, יכול לרוץ, יכול אפילו לקפוץ או לשחק סקווש. ומי שלא יכול, שישחק טניס. ויש מי שתהילת עולם לעולם תעמוד לו על מפעל חייו. בנימין שפריר נפרד השנה מהמסגרת המקדמת, ובכל זאת יישאר האיש חלק מן הנוף. המערכת החינוכית המשותפת משלימה צעד נוסף. ריכוז חטיבת הביניים שחר והחטיבה העליונה מעיין למתחם חינוכי אחד. לאלה מכם שעדיין אין בכיתתם מזגן, תדעו לכם שלילדים של פעם היו רק צריפים וחולצות פלנל, ובכל זאת הם מחייכים מתוך תמונת המחזור המציבה. בונים, 40 שנה בונים, וכל בית כמו חדר אוכל של פעם, רק קצת יותר יקר. כי מה אנחנו רוצים בסך הכל? קצת בריאות והרבה שלום, קצת יותר תקציב והרבה פרגון. ומי שרוצה ההפך, שגם יהיה לבריאות. אז זהו, שתהיה לנו שנה טובה טובה חברים, ולהתראות בשידורים החוזרים, שלכם מגללי גבעה. יוסף, סיימנו? יוסף? יוסף?